קומי אורי, כי באורך וכבוד השם עלייך זרח כי אם ככה תשאיר בבר מצווה שלך כל האורחים יברחו מבית הכנסת. תקשיב טוב ותחזור, אתה מבין? אם כן תתחיל. קומי אורי, כי באורך וכבוד השם עלייך זרח אימח שמך, טרוריסט שכמוך. אימח שמך, טרוריסט שכמוך. מה? מה זה? אתה עושה ממני צחוק? אמרת לי לחזור אחריך. אמרתי לחזור מה שצריך לחזור, לא אמרתי לחזור מה שלא צריך לחזור. תמשיך שגץ, קרא בספר, תלמד. כי הנה החושך יחסי ארץ וערפל לאומים. עלייך יזרח השם. רביצ'ה, רביצ'ה, באו האורחים, השליחים הגיעו. שולם עליכם ויגנט. אוי מבוי, וסגזות השלופן ווס. אוי מבוי, אוי. רבישן, מי נציצס, נשקושר, כבד. אור,